שלום חברים וברוכים הבאים לעוד סרטון הדרכה של פורם טייטן. בסרטון הזה אנחנו נלמד איך ניתן להעלות קבצים לתוך איש קשר חדש שאנחנו ניצור בסיילספורס. אז מה שאני אעשה, אני אצור איש קשר חדש, יש לי פה טופס עם שם מלא, אימייל, ואני אאפשר לו להעלות גם רישיון נהיגה, לבחור איזשהו קובץ מהמחשב. אז איך עושים את זה? יש לנו פה באלמנטים משהו שנקרא פייל upload, אם תחפשו פייל upload, והשדה הזה בעצם מאפשר לנו להעלות קבצים מהמחשב. מעולה. אז בואו נעשה את זה. אז קודם כל אני צריך ליצור את פעולת הפוש שלי, אז אני אעשה push edit, והאובייקט שאיתו אנחנו רוצים לעבוד זה contact. נרשום פה add contact. האקשן שלנו זה create, נמפה רק את השדות, אז map fields, ואני אחליף פה את זה רגע. אז שם מלא נקודה first name יהיה first name, שם מלא נקודה last name יהיה last name, אימייל יהיה אימייל, ובשדה של הקבצים אני לא צריך לגעת כרגע, בואו נעשה apply, ו-apply, ומה שאני אעשה עכשיו, אני אוסיף בעצם add, אני אוסיף לו ילד, אני אעשה add child, אני אבחר אובייקט של files, שזה files בסיילספורס, נרשום add driver license, מעולה, והאקשן זה create, ואנחנו צריכים רק למפות את השדות, אז הטייטל שלנו יהיה custom, ואני אתן שם לקובץ, אני ארשום רישיון נהיגה של שם מלא, ונוסיף גם את ה-submission date. מעולה, נעשה apply. הדבר הבא שאנחנו חייבים למפות זה ה-version data. אז ה-version data שלנו, פה אנחנו נבחר את השדה של העלאת קבצים שלנו, שזה יהיה העלאת רישיון נהיגה. מעולה, ובאופן אוטומטי כבר ה-first publish location ID ממופה כבר ל-contact ID, בגלל שזה child של ה-contact push שעשינו. אז זה אנחנו סיימנו בעצם. בואו נעשה apply and finish, ונבדוק את זה. אז אני אלך לפריוויו, וניצור איזשהו שם, נקרא ישראלי, ואיזשהו אימייל, לא משנה, ובואו נבחר קובץ עכשיו מהמחשב, אז אני אלחץ פה, ואני יכול לבחור פה עכשיו קבצים, יש לי פה כבר משהו מוכן, הנה רישיון נהיגה, נקודה JPEG, מעולה, אז בואו נעשה צור איש קשר, מעולה, ובואו נבדוק את זה עכשיו, אז אני אלך לסיילספורס, סיילספורס אינטגריישן לוגס, ובואו נראה. מעולה, אז אני רואה שיש לי פה files create עם success, ו-contact create עם success גם. בואו ניכנס לרקורד ID של האיש קשר החדש שיצרנו. והנה אני רואה הישראלי נוצרה עם הפרטים שביקשנו, ובתוך ה-Files Object בסיילספורס, אני רואה שצורפה התמונה של רישיון נהיגה, בואו נסתכל עליה. ובבקשה, הנה רישיון נהיגה של ישראלה. אז ככה מעלים קבצים לתוך הסיילספורס דרך הפורם טייטן. תודה חברים, ונתראה בסרטון הבא.